הכנת ההרצאה לכנס הנוכחי העמידה אותי בפני התמודדות מאתגרת מבחינה מסוימת, כי כידוע הרצאה בכנסים דורשת בחירת נושא מחקר, קריאת החומר הרלוונטי, הגדרת התזה וכולי וכולי, והתחושה שלי הייתה מכותרות ההרצאות של חלק מהמיטה, משיחה עם אחדים מהם, אני מודה, לא עם דן, הבנתי נכון שגם הם סוברים ככה שההרצאה הזאת היא שונה. אני מקדימה ואומרת שההרצאה לא מתבססת על תחום המחקר שלי, לא עיינתי במחקרים רבים כדי לעשות אותה כאן לפניכם. אני מבקשת להציע בפניכם תובנות שלי, שמתבססות על הניסיון שלי בהוראה בלימודי יסוד. אני בטוחה שאני אחכים גם מהתובנות של אחרים, ואני מקווה שהכנס יתרום לקידום ההוראה בלימודי יסוד ביהדות. אני רוצה לחלק את ההרצאה שלי לשלושה חלקים. בחלק הראשון אני אגדיר איך שאני רואה את המגמה של לימודי היסוד ביהדות. בחלק השני אני אדבר על כללים אחדים, עקרונות אחדים שקשורים מהגדרת המגמה הנזכרת, ואני אתן כמה דוגמאות מדברים שקרו וקורים בהרצאות שלי. ובחלק השלישי אני אציע ממש דוגמאות לדברים שלימדתי ואני מלמדת במסגרת הקורסים שלי בלימודי יסוד, שאני מקווה שהדברים האלה משרתים את המגמה הנזכרת. אז אם כך אני מתחילה בנושא הראשון, המגמה של לימודי יסוד. באתר מנהל הסטודנטים, תחת הכותרת לימודי היסוד ביהדות, נכתב בקצרה, בהתאם למגמות היסוד של אוניברסיטת בר אילן, כפי שהוגדרו עם כינונה, מחייבת האוניברסיטה את כל תלמידיה לרכוש בד בבד עם ההתמחות במקצועות השונים, גם התמצאות בתנ"ך, תורה שבעל פה, מחשבה יהודית ובדברי ימי ישראל. פרופסור פנחס חורגין, מייסדה ונשיאה הראשון של האוניברסיטה, ראה בעיני רוחו אוניברסיטה שתהיה בעלת צביון דתי ותתנהל ברוח יהודית. מאז יסודה עברה ועוברת האוניברסיטה תהליכים ושינויים רבים. ההחלטה לחייב סטודנטים לרכוש התמצאות במדעי היהדות במקביל להתמחותם העיקרית אינה צריכה לדעתי לנבוא עוד רק ממגמות היסוד שנקבעו עם כינונה של האוניברסיטה בעבר. יש לדעתי לבסס דרישה זו גם על חזונה של האוניברסיטה בהווה. אי לכך אני מעדיפה את מה שכתוב באתר של לימודי היסוד באשר לחובת לימודי היסוד. בית הספר ללימודי יסוד ביהדות שם כמטרה להקנות את תלמידי האוניברסיטה ידע בסיסי בתחומים מרכזיים במדעי היהדות על ידי לימוד קורסים אקדמיים. בית הספר שואף להשאיר את החיים האינטלקטואליים של התלמיד ולהרחיב את האופקים על ידי הוראת קורסים אקדמיים במדעי היהדות וכך לתרום לעיצוב הזהות האינטלקטואלית של התלמיד. אבל דומני שגם בדברים אלו אין די. במאמרו בר אילן רעיונות האוניברסיטה והציונות הדתית היבטים אחדים, טוען דוב שוורץ כי אחד השינויים שעברה האוניברסיטה מאז יסודה מצוי במישור האידיאולוגי. לדבריו עברה האוניברסיטה תהליך של שינוי מייעוד מטאפיזי ותיאולוגי לייעוד חברתי. דומני שלימודי היסוד באוניברסיטה קשורים קשר ישיר בייעודה החברתי של האוניברסיטה. בביסוס טענתי אני אסתייע במשפטים אחדים מדבריה של דוקטור רות קלדרון בנאום הבכורה שלה בכנסת. אני לא ציינתי את זה, זה לא רצף, זה ככה כל פסקה, זה איזשהו משפט שככה לקחתי מהנאום. גדלתי בבית יהודי מאוד, מאוד ציוני מאוד, במיינסטרים הישראלי. לא הכרתי לא את המשנה, לא את התלמוד, לא את הקבלה, לא את החסידות. הרגשתי שמשהו חסר. חסר לי העומק, מילים לאוצר המילים, עבר. לא ידעתי כיצד למלא את החלל, אבל משנפגשתי לראשונה בתלמוד, התאהבתי בו כליל, הרגשתי שמצאתי את מה שחסר לי. אני משוכנעת שלימודי הספרים הגדולים של התרבות העברית והיהודית הכרחיים לבניית תרבות עברית חדשה בישראל. אי אפשר לצעוד אל העתיד בלי לדעת מאין באנו, מי אנחנו. התורה אינה קניינו של זרם זה או אחר, היא המתנה שקיבלנו ולכולנו ניתנה הזדמנות להתבונן בה כשאנו בורים את מציאות חיינו. לאור דברים אלה, אליי כדאי לשקול להוסיף שורה או שניים לאתרים אליהם התייחסתי, אתר מנהל הסטודנטים ואתר לימודי יסוד, בהתאם למגמות היסוד של אוניברסיטת בר אילן, כפי שהוגדרו עם כינונה, אכן, ועל מנת להשאיר את החיים האינטלקטואליים של התלמיד, גם זה חשוב, ומתוך הבנה שהיכרות עם התרבות היהודית לדורותיה היא צורך מרכזי העומד בסיס קיומו הרוחני והתרבותי של העם היהודי בארצו, מחייבת האוניברסיטה את כל תלמידיה לרכוש בד בבד וכולי, כמובן שהנוסח הזה הוא בגדר הצעה בלבד. כאן חשוב לי להעיר איזושהי הערה. אוניברסיטת בר אילן פותחת את שעריה בברכה ובאופן שוויוני, גם בפני סטודנטים רבים שאינם יהודים. אותם היא אינה מחייבת לרכוש התמצאות בתרבות היהודית. לא אכנס כאן לפירוק המוקש של הזיהוי המגדרי וההבחנה הלא שוויונית העולה ממנו. אני סבורה שאם האוניברסיטה תדע להגדיר בכנות וביושר את כוונותיה, גם מוקש זה עשוי להיות מטופל בצורה הראויה. ברור לי עם זאת שהעניין מורכב וזוקק כלים משפטיים.
מעבר לאמירה הערכית בדבר החשיבות של ידיעת העבר לצורך בניין ההווה והעתיד, יש לומר כי בין אם נרצה ובין אם לא נרצה, תרבותו של העם היהודי היא חלק משמעותי מאוד בשיח היומיומי במדינת ישראל, ואני אתן לכך מספר דוגמאות. אני אתחיל עם נאום נתניהו לפני הקונגרס, שהסתייע בסיפור מגילת אסתר, כפי שאתם אולי זוכרים, Tomorrow night on the Jewish holiday of Purim, we'll read the book of Esther, we'll read of a powerful Persian viceroy named Haman, who plotted to destroy the Jewish people some 2,500 years ago. אתם סתם מכירים את הדברים. בדבריו בחידון התנ"ך לפני מספר ימים, חזר נתניהו על הדברים הנאמרים בערך מדי שנה על ידי ראש הממשלה המכהן, ללא קשר לשיוכו הפוליטי. התנ"ך הוא מסד חיינו ולא היינו בלעדיו, הוא משקף את הזהות שלנו והערכים שלנו שנצרבו בארץ הזאת, הוא משקף את התקוות הגדולות של עמנו, וכולי וכולי, ולכן טוב להגות בספר הזה יומם ולילה. לצורך הקוריוז והאיזון הפוליטי, אני אזכיר שגם שמעון פרס הסתייע בספר שמואל בנאומו מעל בימת הכנסת ב-1994. הוא אמר שם, לא כל מה שדוד המלך עושה על הגגות נראה ועיני יהודי או מוצא חן בעיניי. דבריו גרמו לזעזוע ולזעם אצל החרדים, ואף הוגשה הצעת אי אמון בממשלה בעקבות כך. גם העובדה שבין מדליקי המשואות הנבחרים על פי תרומתם, אתם רואים, יש פה כמה שקפים שהתווספו לאחרונה למצגת, על פי תרומתם לחברה הישראלית, נבחרה רבנית פוסקת הלכה, מלכה פטרוקובסקי, כאחד מן הישראלים פורצי הדרך בשל היותה בעלת ידע ובקיאות יוצאי דופן בנושאים הלכתיים, מלמדת משהו על הנושאים העומדים על הפרק. ותרשו לי רגע להניח למכובדים אלו, קלדרון, נתניהו, פרס, פטרוקובסקי, ולעבור למשהו קליל יותר, היהודים באים. היהודים באים מסדרה קומית סאטירית ששודרה בשנה שעברה בערוץ הראשון, היא זכתה בפרס האקדמיה הישראלית לטלוויזיה, היא גברה על ארץ נהדרת, מצב האומה ותוכניות נוספות, וצפויה לנו עונה נוספת שלה לאור ההצלחה החל מינואר 2016. בסדרה הזו מוצגות דמויות ידועות מסיפורי התנ״ך, דמויות חז״ל ואירועים היסטוריים בעין סאטירית ולעיתים משעשעת, הכל עניין של טעם. רק תשימו לב אם אתם כאן שאברהם אבינו, משה רבינו ואליהו הנביא נראים בדיוק אותו דבר, וחשבתי שאולי זה איזשהו יישום מודרני של פנחס ואליהו, אני לא יודעת, אבל אם עוד לא ראיתם, אתם מוזמנים לצפות כמה שאתם רוצים, אבל אולי בפרק אחד יספיק. הערוץ הראשון מדווח לנו שנכון ליום סיום התוכנית, המערכונים זכו ל-1,250,000 צפיות ברשת, כולל יוטיוב ופייסבוק. סביר לומר שבין 1,250,000 הצופים יכולים להיות גם כמה מן הסטודנטים שלנו. אני מתייחסת בהרצאה לתוכנית הסאטירה הזאת רק כדי לבסס את עמדתי. עברנו התרבותי נוכח בהווה שלנו, בין אם זה בנאומים בכנסת, בסדרות סאטיריות בטלוויזיה, או בבג"צים המוגשים לבית משפט עליון בענייני דת ומדינה. חובתנו לחשוף את הסטודנטים למקורות, לאפשר להם להביע עמדה, כל עמדה, מתוך ידע והיכרות עם המקורות האלו. עד כאן לחלקה הראשון של הרצאתי, עסקתי במה שנראה בעיניי כמגמה של לימודי יסוד באוניברסיטה. מגמה זו מחייבת אותנו, המרצים בקורסים, ללמד קורסים שאכן יעוררו עניין ומחשבה. כאשר אני מלמדת תנ"ך, אני רוצה שגם הסטודנטים היושבים מולי יחשבו שלימוד זה הוא משמעותי עבורם. אני אעבור כעת לחלק השני של ההרצאה, שבה ניסיתי לנסח כמה עקרונות שעשויים לסייע, ככה אני מקווה, במימוש המגמה. אז קודם כל, בחירת נושאי קורס. אם נדייק במה שנאמר באתר לימודי יסוד, ותראו גם מה שנאמר באתר לימודי יסוד גם יכול להיות בסיס למחקר, אז שימו לב שיש לנו התמחות במקצועות שונים והתמצאות בתנ״ך וכו'. ההבחנה בין התמחות להתמצאות צריכה להיות נר לרגלינו כבר בשלב הראשון של בחירת נושא הקורס, אותו נלמד במחלקה ללימודי יסוד. נושא הקורסים במחלקות השונות נקבעים על ידי ועדות שמקימות המחלקות. החלטות אלו קשורות קשר ישיר בשאלת הידע או המיומנות שעל בוגר המחלקה בתואר ראשון, שני וכן הלאה לרכוש כדי שיהיה ראוי לתואר בוגר או מתמחה, אותו יקבל בסוף מסלול הכשרתו. מה שעומד מול עיני המחליטים זה הידע, פחות הסטודנט. אם הסטודנט אינו מתעניין, יתכבד ויבחר לו מחלקה אחרת. בבואנו לבחור את תחום הידע אותו אנו רוצים ללמד במסגרת לימודי יסוד, יש לתת משקל רב בהרבה למחשבה לסטודנט העומד מולנו. מה עשוי לעניין אותו? מה עשוי להיות משמעותי עבורו? באופן עקרוני, אני חושבת שיש להימנע מרשימות של מה ללמד ומה לא ללמד. אישית, אני לא רואה את עצמי נותנת קורס בדרכי פרשנותם של רש"י ורמב"ן, מסוג הקורסים שנתתי בעבר וניתנים בהווה במחלקה לתנ"ך במסגרת לימודי יסוד. דעתי, אין ספק שהנושא הוא מרתק, אבל
זה נושא שמתאים לציבור מצומצם המעוניין או למצער נאלץ ללמוד אותו משום שהמחלקה שלו סבורה שהוא הכרחי להתמחותו המקצועית. כאמור, לדעתי אין צורך ברשימות. הרבה מן ההוראה של החומר תלוי במרצה ובדרך ההוראה, ובכל זאת, בבואנו לבחור את נושא ההרצאה, שאלת התאמתם, שאלת נושא ההרצאה, התאמת נושא ההרצאה לקהל היושב לפנינו, אמורה לעמוד לנגד עינינו. חשיפה למחקר. האמור לעיל באשר לבחירת החומר הלימודי אינו עומד כלל בסתירה עם רמת ההוראה. יש חשיבות רבה להקפדה על הרמה המדעית של הקורס, יש צורך לדעתי לצטט ולחשוף סטודנטים למאמרים, גישות מחקריות שונות הנוגעות בחומר הנלמד. אין להסתפק בהצגת מסקנה אחת. החשיפה למחקר מעמיקה את הדיון, שופכת אור על היבטים שונים של החומר הנלמד. אולם לחשיפה זו ערך נוסף. הסטודנטים הבאים מתחומי ידע שונים ומגוונים צריכים לדעת שחקר המקרא, מחקר לימודי היהדות בכלל, הוא תחום חי ומרתק כמו תחומי ידע אחרים. ועוד יתרון של חשיפה זו. בקורסים בלימודי יסוד יושבים תלמידים בוגרי חינוך דתי וגם בוגרי חינוך כללי. לבוגר החינוך הדתי יש יתרון מסוים בהיכרות עם חומרי הלימוד לפעמים, אבל העיון במחקר מהווה עבורם בדרך כלל חידוש מרענן ואולי אף מפתיע. השנה, כאשר שבנו מחופשת הסמסטר לאחר שעסקנו לאורך הסמסטר כולו במגילת אסתר, אמר לי סטודנט דתי שחוויית קריאת המגילה שלו השנה הייתה שונה לחלוטין מזו של השנים קודמות, ואני כמובן שמחתי לשמוע. לאחר שציינתי התייחסות למחקר, אני אוסיף שבמהלך הקורסים אני משתדלת לשלב גם פרשנות מסורתית, לא מעט. זה קשור לתחום ההתמחות שלי, אבל גם, אני רואה בכך עניין עקרוני, אני רוצה לערוך לסטודנטים היכרות עם מי שבעיניים גדולי הרוח של עמנו. כאשר אני מזכירה פרשן, אני טורחת לומר מתי הוא חי, מה הוא עשה, משלבת איזשהו פרט ביוגרפי מעניין, וסיפור קטן, אחד השיעורים האחרונים, אחד השיעורים דיברתי על רמב״ם, ואחר כך יצא לדבר על רמב״ן, אז ככה עשיתי איזושהי הבחנה בין השניים, כמה מילים, וסטודנט ניגש אליי אחרי השיעור רק כדי להגיד לי שאיך לא, ביהודים באים יש מערכון על הבלבול הנורא בין הרמב״ם לרמב״ן, והוא רצה להגיד שאני עשיתי לו סדר, ואיזה סחרי מכל המלא. טוב, אווירה נעימה מזמינה דיון והבעת עמדה. אווירה נעימה ומזמינה דיון היא תנאי חשוב לכל הוראה. אני רואה בתנאי חשוב פי כמה ואף הכרחי במסגרת ההוראה בלימודי יסוד. יש לזכור שבסעיף ידע מוקדם בסילבוס אנחנו כותבים לא נדרש ידע מוקדם. היעדר הידע עלול להניב שאלות שאולי אינן ברמה. אני חוזרת ומדגישה, אני חושב שצריך לחזור ולהדגיש במהלך השנה שכל שאלה היא לגיטימית ולא הביישן למד. אבל לא רק בידע מדובר. אנחנו צריכים להביא את הסטודנטים לחוש בכך שכתר תורה מונח לכל באי העולם. ולאפשר לשאול ולתהות, דווקא השאלות המאתגרות והמעניינות ביותר באות פעמים רבות מן הסטודנטים שהם לכאורה חסרי רקע. צריך לומר שפעמים רבות הסטודנטים בעלי הרקע או לסבורים שהם בעלי רקע לא פתוחים לשאול ולתהות. אני אתן דוגמה אחת, כאשר עסקנו בדברי נתן לדוד ואני כולי הייתי עסוקה בנסות לראות או לעיין בתגובת דוד לדברים, שאלה אותי סטודנטית בקול ממש נסער, אם דוד חטא בבת שבע אז נשותיו צריכות להיאנס? שאלת הגול במקרא היא שאלה עתיקת יומין שהעסיקה ומעסיקה את קוראי המקרא פרשנה וחוקריו. הודה שכאשר הכנתי את ההרצאה כלל לא עלה בדעתי לדון בה. דבריה של הסטודנטית הכריחו אותי לעצור ולעסוק בה. שמחתי שהיא מרשה לעצמה לשאול בקול ולא מפתירה משהו בלחש באוזני מי שיושב לידה. דבר אחרון שרשמתי כאן זה קשרים בין אתמול ומחר. הספרות העברית המתחדשת מלאה התייחסות למקרא ולסיפורי המקרא. אני משתדלת מפעם לפעם להצביע על החיבור. אני לא אקרא, אני רק רוצה להראות לכם דוגמאות. אחרי שאני עוסקת במיכל, אני מביאה את שירה של רחל. סיפורי יוסף יכולים להיות, להסתיים בשירו של מאיר אריאל. וכמובן שהעקדה בשירה זה נושא רחב, שכדאי אולי להעלות אחרי השיעור בסיכום איזשהם נגיעות בדברים האלה. אני עוברת לחלק השלישי של ההרצאה שלי, דוגמאות ליישום של הדברים האלה בהרצאות. מתוך ההנחה שסיפורי המקרא באים להעביר לנו מסר כלשהו, אעסוק בחלק זה של הצעתי רק בשורה התחתונה של הלימד בהרצאות ולא בחומר עצמו. לא אציג בפניכם את הניתוח והדיון בטקסט המקראי הנעשה במהלך השיעורים, אלא רק נקודות אחרות מן הדיון שאני משתדלת לקיים בסוף, בדבר המשמעויות האפשריות העולות מן הטקסט. אתחיל בסיפור אונס דינה בראשית למדלד, ואצטט מדבריו של מאיר שטרנברג בסיכום מאמרו על סיפור זה. לדברי שטרנברג, הבעיות המוסריות שהסיפור מעלה הן כה סבוכות, וכל אחת מאפשרויות הבחירה המוסרית כרוכה באופן בלתי נמנע כל כך בסטייה נורמטיבית זו או אחרת,
שאין הוא, הכוונה למספר, יכול להזדהות באופן מלא וחד משמעי עם אף אחד מן הצדדים. יש לומר שהבעיות המוסריות עליהן מדבר שטרנברג, המועלות בסיפור, עוסקות למעשה בגבולות ההרתעה, מידתיות, היחס לפגיעה בחיי חפים מפשע, אחריות קולקטיבית של חברה לפשעים הנעשים על ידי חבריה, ועוד ועוד סוגיות העומדות על סדר היום הציבורי, הלאומי והעולמי. בהקשר זה אני גם מציגה בפני הסטודנטים מגוון דעות הקיימות בפרשנות המסורתית, המחייבות ומגנות את מעשיהם של בני יעקב, איש איש לפי השקפתו ואולי גם זמנו. אומר עוד ששטרנברג סבור שהמספר נוטה להכרעה בסיפור, ואני לא משוכנעת במסקנה הזאת. אני סבורה שסיפורים רבים במקרא בכלל ובספר בראשית בפרט נותרים ללא הכרעה באופן מכוון, כאשר מגמתם היא הצפת המורכבות שבהכרעה המוסרית יותר מאשר בהכרעה עצמה, אבל אני לא אעריך בזה עכשיו. דוגמה שנייה. סיפורו של שמשון הוא סיפור מופלא ללא ספק, יחסיו עם נשותיו, ובעיקר הקשר שלו עם הדלילה. יש בין הסטודנטים שעדיין מסוגלים לפזם את הביצוע של תום ג'ונס לדלילה, לא רק כאלה מברוקדל. בכל אופן, הם מרתקים את הקורא. אבל מדוע תורך התנ"ך לספר לנו את הסיפור הזה? במקרה של שמשון אני מציגה שתי אפשרויות. זו של קריב, הרואה בסיפור שמשון טרגדיה מקראית, ואני אקרא מדבריו, מעשה שמשון טרגדיה מקראית הוא וכולה היפוכה של הטרגדיה היוונית. לא גזרה קדומה מביאה את האדם לאבדון, אדרבה, הכוונה העליונה היא תמיד לטובה. כל כלכלה אינה לפרי בחירתו של האדם, שחופשי הוא לבחור בטוב וברע. זאת תורת האדם על פי התנ"ך, לרבות אדם אשר תו הייעוד על מצחו, גם הנבחר, שומה עליו להיות בוחר. אפשרות אחרת שאני מציגה למסר העולה מן הסיפור היא זו של גרינשטיין במאמרו The Riddle of Samson. גרינשטיין רואה בשמשון סיפור המייצג את עם ישראל, הבוחר לנטוש את דרך אבותיו פעם אחר פעם וללכת אחר אלוהים אחרים. נאמנותו של עם לזהותו והמחיר שהוא משלם על נטישת הזהות הזאת הם לדעתו המסר של הסיפור. ועוד שתי דוגמאות לפניי. במסגרת הקורס בספרות הכתובים אני מדגימה מספר מזמורי תהילים. אני בוחרת לעסוק במזמור פי ג' המושמע פעמים רבות בטקסים ממלכתיים ובימי זיכרון. בעיון במזמור אני מתייחסת לרצונם של האויבים להשמיד את עם ישראל מבין העמים, אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד, ובחזונו של המשורר שרצון זה ימוגר רק כאשר יתחולל שינוי הכרתי בקרבם, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון מכל הארץ. אני מצגה את מפת העמים המוזכרים במזמור, מתייחסת לתמיכתה של המעצמה הצפון-מזרחית אשור בעמי האזור במלחמתם בישראל. את העיון במזמור אני מסיימת דבריו של צבי הדר. כל שירה גדולה מקבלת תוספת משמעות במשך הדורות, בשירה לאומית גדולה התרחבות זו נראית יותר לעין. ופתורה בלא כלום משל עצמי אי אפשר, וזאת תהיה הדוגמה האחרונה. לאחרונה אני עוסקת במחקר שאני מקווה לאחרונה אני עוסקת במחקר שאני מקווה לסיים בקרוב באשר לזהות היהודית במגילת אסתר. מגילת אסתר היא חלק מספרות הגולה, וככזאת היא עוסקת בין השאר בזהות יהודית בגולה. חוקרים אחדים הבחינו בין הזהות היהודית המתוארת במגילה לזו המתוארת בספרי גולה אחרים, ובפרט ספרי דניאל, עזרא ונחמיה. לדבריהם, בניגוד לספרים הנזכרים, הזהות היהודית במגילת אסתר אינה קשורה בנאמנות לאל לחוקי התורה. הצעות שונות הוצאו להסבר תופעה זו. יש שסברו כי המגילה מציעה זהות יהודית מחודשת, יש שראו במגילה הבלטת היבטים מסוימים של זהות זו על פני היבטים אחרים. במאמרי אני מציעה להבחין בין הזהות היהודית של מרדכי ואסתר בפרק ב' לבין זו המתגלה בהמשך המגילה. בפרק א' אכן לא ניכרת זריקה ברורה של השניים לזהותם היהודית, וזו באה לידי ביטוי החל מפרק ד' כאמור. נקודת המפנה, כך לדעתי, מצויה בפרק ג', עת נחשפת בפני מרדכי שנאתו של המן, וכפי שאני מנסה להראות גם שנאתם של עבדי המלך כלפי מוצאו היהודי. מסקנתו של מרדכי מן ההתרחשות באה לידי ביטוי במשפט היחיד אותו הוא משמיע במגילה, אל תדמי ונפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. סכנת ההתאמות העורבת לקיום היהודי בגולה נרמזת במגילה, ושאלת המגמה להתאמה בין העמים זוהי אחד המסרים העולים ממנה. אני דנה בשינוי התודעתי שהתחולל לדעתי במרדכי, בפתח המגילה מרוחק מרדכי מזהותו היהודית, ובהמשכה הוא שב אליה כמנהיגם של היהודים. לאחר דיון בנושא זה,
אני נוהגת להשוות בין מרדכי ל... איך לא? הרצל. לא במקרה בחרתי לסיים בדוגמה זו. גם כיום עורבת לפתחו של העם היהודי יושב בארצו הסכנה של מחיקת זהותו היהודית. ההיכרות עם אוצרות התרבות של העם היהודי עשויות לתרום לחינונה של התרבות היהודית המתהווה בארץ. לימודי היסוד מעניקים לנו את האפשרות, ויש לומר אף את הזכות, לחשוף את ציבור הסטודנטים הבאים בשעריה של האוניברסיטה לתרבות זו. תודה רבה לכם.